קוראים לי שלמה ברגר, אני מנכ"ל חברת מדיפדיה. אנחנו נמצאים במרכז החברה ברעננה. אנחנו מטפלים באמצעים אלטרנטיביים, בכל מה שקשור בנחירות, בבעיות של נשימה ושינה, כולל בעיות של אלרגיה דרך חדרי מלח. הגורמים לנחירות בדרך כלל זה חסימה של נתיב אוויר. החסימה יכולה לנבוע מבעיות של מערכת אוויר עליונה, שזה האף, מחיצה עקומה או גודש אף, או מערכת הנשימה התחתונה יותר, שזה אזור הגרון ונתיב האוויר, ואז הלשון במהלך השינה צונחת לאחור ויוצרת חסימה, והחסימה יוצרת את הנחירה. נחירות היא בעיה אסתטית בעיקרון. היא מפריעה לבן הזוג, מפריעה לבת הזוג, גם נשים וגם גברים נוחרים פחות או יותר באותה מידה, אבל אם הנחירות מלוות בחסימה של דרכי הנשימה, מה שנקרא בשפה המקצועית דום נשימה בשינה, זה מאוד מאוד מזיק לבריאות. ניתן למנוע נחירות בקלי קלות, וזו לא גזרה משמיים. ישנם הרבה מאוד מוצרים, לא יקרים, מועילים ביותר, ולמעשה בלילה הראשון שמשתמשים בהם, אפשר להפסיק את הנחירות ולזכות באיכות שינה מעולה ובאיכות חיים הרבה יותר טובה. מכשיר פשוט שעוצר את הנחירה כתוצאה מחסימה אפית, זה נקרא איירמקס, או מרחיב נחירה עם הולנדי. ישנם סדים דנטליים, גם מתכווננים וגם אוניברסליים, שגם מפסיקים את הנחירות ולפעמים גם דום נשימה בשינה. וכמובן ישנו לשונית שהוא מייצב לשון רפואי, שגם כן מונע מהלשון לצנוח לאחור. בארץ סובלים מנחירות כ-2 מיליון אנשים לדעתי, ועוד 2 מיליון סובלים מהנוחרים שלצידם. אפשר לפתור את הבעיה בקלי קלות. הטיפולים היעילים ביותר להפסקת דום נשימה בשינה זה מכשיר סיפאפ ביחד עם מסכה וצינור, שזה צריך לעבור מעבדת שינה ולקבל מרשם להתאמת מכשיר סיפאפ, וזה נעשה גם במימון של קופות החולים, וזה מפסיק את הנחירות ודום נשימה בשינה.